סעיפים ראשונים בחקירת פונקציה, לפתח את המיומנות כדי שלא בסעיף ראשון ניפול וניקשל ולא נוכל להתקדם עם השאלה שבנינו עליה. נתונה הפונקציה הזו, fx שווה ax ועוד b חלקי x ועוד שורש x. גרף הפונקציה חותך את הסימפטוטה האופקית שלה, של הפונקציה, בנקודה 1.64.8. מיצו את a ואת b. מה זה גרף הפונקציה חותך את הסימפטוטה האופקית בנקודה ככה וככה? בואו נראה. סתם לא מסרטט כמובן את הפונקציה הזו. יש איזושהי הסימפטוטה האופקית, נכון? של פונקציה כלשהי, נניח y שווה 2, והנה גרף הפונקציה. ואז כאילו נניח בהמשך, הוא נצמד לאסימפטוטה, אבל בין לבין הוא מותר לו, כן? חוץ מהקצוות, מותר לו לחתוך את האסימפטוטה האופקית. אז מה שיעור ה-y של נקודת החיתוך בין האסימפטוטה האופקית לבין הגרף של הפונקציה? זה יהיה 2, כן? כי כל נקודה על האסימפטוטה זה 2. אז אותו דבר פה. אומרים לנו שגרף, בואו נסדר את זה קצת, גרף הפונקציה חותך את האסימפטוטה האופקית בנקודה 1.64.8. אז מה אני יודע? שהישר הזה, המשוואה שלו זה y שווה משהו, y שווה מספר. איזה? ה-y שהוא עובר דרכו. מה ה-y בנקודה הזו? 8. ולכן האסימפטוטה האופקית y שווה 8. בואו נראה בפרמטרים מה האסימפטוטה של הפונקציה הזו. יש פה מלחמת חזקות במרכאות. מי החזקה הגדולה ביותר במונה לעומת החזקה הגדולה במחנה. שימו לב, שורש x זה יותר קטן. דרך אגב, מי שלא יודע, שורש x זה בעצם x בחזקת חצי. שורש ריבוי, x בחזקת חצי. אז החזקה הגבוהה פה זה 1, והחזקה פה זה, הגבוהה פה זה 1. אז אם החזקות שוות, מה אמרנו? האסימפטוטה האופקית זה החלוקה של המקדמים. כלומר, האסימפטוטה זה y שווה a חלקי המקדם של זה, a חלקי 1, כלומר y שווה a. אבל הרגע ראינו שהאסימפטוטה y שווה 8, y שווה 8, ולכן a זה 8. ועכשיו צריך למצוא את b, אז בעיקרון תמיד כשנותנים לנו נקודה שיש לנו בה את ה-x ואת ה-y, אז פשוט אפשר להציב את הנקודה בפונקציה. זה ה-x וזה ה-y. 8 שווה 8 כפול x ועוד b חלקי x ועוד שורש של 1 חלקי 64. מה השורש של זה? מחשבון או מה שזה לא יהיה זה שמינית. בסדר? בואו נעזר במחשבון. לא צריך יותר מדי. טוב, אני לא מוצא אותו. הנה הוא. זה, נחבר את זה ביחד. נקבל 1 חלקי 64 פלוס 1 חלקי 8. זה 9 חלקי 64. אם נוסיף פה 1, אפשר לעשות כפל בהצלבה. זה כפול זה שווה לזה כפול זה. 8 כפול 9 חלקי 64 זה 9 שמיניות. וזה 1 כפול זה. 8 כפול 1 64 פלוס b. 8 חלקי 64 זה שמינית. 8 חלקי 64 זה שמינית. נעביר לצד שני, 9 שמיניות פחות שמינית זה 8 שמיניות שווה b. 8 שמיניות זה 1, ולכן b שווה 1. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.